ולתפארת מדינת ישראל. במדינה בה הספורט הוא עדיין בגדר נישה, מעטים הספורטאים שהגיעו למעמד של גיבורי תרבות. שחר פאר היא אחת כזו. לכבוד ענף הטניס והספורט הישראלי, להמשך ביסוס מעמדה של ישראל בעולם, כמדינה מקדמת את הספורטאים והספורטאיות. שחר פאר פרצה לתודעה בגיל צעיר, סוג של ילדת פלא, שנכנסה לאור הזרקורים בזמן שבני גילה היו עסוקים באהבות ראשונות. מוצא להם שיחה, שחר מתבייש לענות, חבר של שחר מתקשר, היא מתביישת לענות. היא זכתה באליפות ישראל לבוגרות כשהיא בת 14 בלבד, ובאליפות אוסטרליה לנוער ב-2004. עם הרעב בא התיאבון, ובמקום לדשדש בבינוניות הישראלית המוכרת, פאר הבינה שהשמיים הם הגבול. אני יכולה להגיע ליותר, ואני רוצה להגיע לטופ העולמי, כמו שאמרת שאני לא, אף משוכה לא תעצור אותי. בגיל 20 היא כבר תקעה יתד בליגה של הגדולות עם 2 רבעי גמר גרנד סלאם, באוסטרליה ובארצות הברית, וגם ההכרה מהגברת הראשונה של הטניס באותם ימים הגיעה. She's a wonderful player. I mean, she played an unbelievable match against Serena that everyone remembers, and I just was fortunate enough to take my opportunities today, which I needed to do against her. בניגוד לכוכבים אחרים במעמדה, פאר אף פעם לא היססה להביע עמדה מחוץ לעולם הטניס, כמו על התפיסות המגדריות על ספורטאיות בישראל. אני מרגישה איזושהי גבריות. אני תגידי, את רצינית כי את נורא נשית, אבל יש את המשהו הזה, אפילו אני, שאני לא נראית גברית או משהו, אז... יש משהו כזה בפנים, באמת? כן, זה משהו כנראה, איזה סטיגמה שנכנס לפעמים. גם בזירה הבינלאומית פאר הייתה פורצת דרך, כשהתעקשה להשתתף בטורנירים במדינות שאין לישראל יחסים עימן, וניצלה כל הזדמנות כדי לשמש כשגרירה של המדינה. Why has it been important for you to use your celebrity in a way that raises awareness of those kind of issues? Because I think I've been, I wasn't decided to be an Israeli or Jewish, so it's very important for me, and if I can help the Jewish and the Arabs kind of be together and understand each other. בשנים האחרונות, פאר חוותה ירידה ביכולות המקצועיות, ולאט לאט צנחה בדירוג עד שיצאה ממנו לחלוטין. אבל כמו שיעל ארד עשתה לג'ודו וגל פרידמן לגלישה, כך פאר היוותה השראה לדורות הבאים שהרימו בעקבותיה את המחבט. שחר פאר היא באמת מודל לחיקוי לדור הצעיר, וכל מי שגם מתקשה וחושב על העתיד יכול לראות שזה אפשרי, כמו ששחר הצליחה. לפני שהיא טניסאית, פאר היא קודם כל ספורטאית גדולה. כשפציעה בכתף מנעה ממנה להמשיך בענף לא הקדישה את כל חייה, בלי למצמץ היא עברה לאתגר הבא, כזה שמבוסס על האלמנטים שהביאו אותה לצמרת העולמית. שחר שהגיע מהטניס אל המרתון, מבחינתי זה היה בסדר גמור, כי מתאמנת מגיל 8, שחר. אני 6.5. הספורט הישראלי עמוס בוועדות, תוכניות מגירה ופוטנציאל לא ממומש. ואת זה כנראה שאי אפשר לשנות ברמת הפרט. אבל כל ילד וילדה שנכנסים לעולם הספורט המקצועני צריכים לשאוב השראה משחר פאר. המקצוענות שלה, הנחישות, ובעיקר היכולת שלה למקסם את הכישרון. טוב תעשה המדינה אם תאמץ את שחר לחיקה, כי ככה מגדלים את הכוכבים של המחר. אז אם את הולכת, או אם את חוזרת, שיגמר